מידת הזריזות בעבודת השם. אמרו חז"ל, זרזין מקדימין במצוות. אברהם אבינו נוסד בניסיון עקדה. הוא אמר, השם אמר לאברהם שיקח את הבן שלו ויעלה אותו לעולם. אברהם שאל שאלות, מיד עשה את הציווי הזה בזרזות, כמו שנאמר, וישכם אברהם בבוקר. אברהם קם מוקדם והזדרז לקיים את ציווי השם. עכשיו, מידת הזרזות תלויה באהבת השם. ולמה? כאשר אברהם אבינו שלקח את הבן שלו, הבן האהוב שלו יצחק, גברה האהבה שלו כלפי הקדוש ברוך הוא, למרות שהוא אהב את יצחק, האהבה שלו כלפי הקדוש ברוך הוא גברה. ככל שמקדימים מצוות יותר, כך אוהבים את השם יותר. אברהם אבינו שם בליבו מטרה אחת, שאלה כזאת, ולכן התרכז רק בזה. כאשר אתה אוהב מישהו ורוצה לעשות בשבילו משהו, למרות שזה קשה, הוא יעשה את הדבר הזה בזריזות. הוא שם לעצמו מטרה בראש, הוא הולך עם המטרה הזאת, הוא עושה את הדבר הזה בזריזות וברצון. מידת הזריזות התחילה לכל המצוות. תראו את זה ככה, כמו יש דובדבן, בתוך דובדבן יש גלים. הגלים, תחשבו שבתוך הגלים יש את כל המידות הטובות, כמו ענווה, יראת שמיים, יראת חטא וכו', וגם יש את כל המצוות. הדובדבן עצמו, הפרי עצמו, זה מידת הזריזות. כאשר אדם אוכל את הדובדבן לאט, לוקח ביס פה, ביס שם, אז ייקח לו יותר להגיע לגלים. כאשר אדם לוקח את התות, את הדובדבן בביס אחד, ישר מגיע לגלים. מה הנמשל לזה? אדם שמתעצל בעבודת השם עד שהוא קם תפילה, עד שהוא הולך לשיעור תורה, בעצם ייקח לו הרבה זמן להגיע למצוות ולשאר מידות הטובות. מכיוון שמידת הזריזות היא ההתחלה לכל המידות הטובות ולכל המצוות. אבל אם אדם מזדרז בעבודת השם, הולך לשיעור תורה מהר, קם מתפילה מהר, אז בעצם הוא יכול להגיע לגלים, שזה גלים, זה המידות הטובות ושאר המצוות, יותר מהר. כמו שאומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר, אי אפשר להגיע לכתר התורה ללא מידת הזריזות. מה הסיבה לכך? אדם שלומד תורה ועושה הפסקה, למד תורה, למד גמרא, עושה הפסקה, הולך לאכול קצת, לשתות, לנוח. אומר לעצמו, לאחר שהוא הולך לשתות, אומר לעצמו, טוב, עכשיו אני הולך ללמוד תורה, אבל יש לי עוד זמן, נלמד אחר כך. אז חז"ל אמר לאדם כזה, אל תאמר לך שיפנה שתי מנות יפנים, תגיד אחר כך נלמד, קיבל אבל לך בכלל שאחר כך תלמד, אמר לך שיהיה לך זמן ללמוד. עכשיו תעשה את זה, עכשיו תקום לתפילה, עכשיו תלך לנו לתפילים. בירושלמי נאמר, אמר רבי פנחס בן יאיר, הוא הביא כל מיני מדרגות בעולם. התורה מביאה לידי זהירות, הזהירות מביאה לידי זריזות, הזריזות מביאה לידי נקיות, כבר נקיות מחטאים, הנקיות מביאה לידי טהרה, הטהרה מביאה לידי, הפשוט מביאה לידי קדושה, הקדושה מביאה לידי ענווה, והענווה מביאה לידי יראת חטא. יראת חטא מביאה לידי חסידות, חסידות מביאה לידי רוח הקודש, רוח הקודש מביאה לידי תחיית המתים, מביאה לידי אליהו הנביא זכור לטוב. כלומר, אדם ללא זריזות לא יכול להשיג שום מידה טובה, הוא לא יכול להשיג ענווה, לא יכול להשיג קדושה, לא יכול להשיג נקיות. אם יש לו, רק אם יש לאדם מידת הזריזות, הוא שם מרוויח להכל, הוא יכול להשיג את כל המידות הטובות. כאשר אדם בא לעולם, יש לו תאוות, יש לו מסיבות, יש לו אוכל, יש לו שתייה, יש לו אוכל, ואחרי 120 שנה שהוא עולה לשמיים, הדבר היחידי שעולה איתו זה הזריזות. אדם שהיה זריז פה במצוות שהוא עושה, יהיה זריז לשמוע את דבר השם. ואדם שהיה עצלן בעולם הזה, יהיה גם עצל לשמוע את דבר השם. כאשר אדם בא לתפילה, אפשר לדעת לפי הזמן שהוא מגיע את הקשר שלו הקדוש ברוך הוא. ניתן דוגמה. אפשר אדם מקבל הזמנה לאירוע, חתונה, ברית, משהו, מקבל הזמנה. בזמן הרשום שתחילת האירוע בשבע בבוקר, בשבע בערב. יש אנשים באים שש וחצי, יש אנשים באים בשבע, שבע וחצי, ויש אנשים באים בתשע, 11, ב-10. מי שבשש וחצי זה בדרך כלל אנשים שקוראים לחתן, כמו דודים, אחאים, אחיות. מי שבא בשבע, שבע וחצי זה בדרך כלל החברים הטובים,
מי שבא ב-10, 10 וחצי, 11, זה אנשים שדרך אגב הזמינו אותם, לא היה להם, לא היה להם נעים, אז לכן הזמינו אותם. אדם שבא לתפילה חצי שעה מוקדם, זה מראה את הקשר שלו לקדוש ברוך הוא. אדם שבא בדיוק בתפילה, בסדר, זה מראה שהוא קשור לקדוש ברוך הוא, אבל לא כמו הראשון, לא כמו מי שבא ב-6 וחצי. אדם שמאחר לתפילה ב-20 דקות, חצי שעה, זה מראה שיש לו קשר, אבל פחות, הכי פחות, הוא בא לתפילה רק לצאת ידי חובה. יש פסוק שאומר, בית אלוקים נלך ברגש. מה זה ברגש? המפרשים אומרים, ברגש זה ראשי תיבות, בית. ראשי תיבות זה בית ברד, שרוח, ג' גשם, שין זה שמש או שלג. כלומר, בכל מקום, בכל דבר, בכל מצב צריך לעבוד את השם. גם בקיץ, גם בחורף, בסתיו, באביב, יום, לילה, כל דקה וכל שנייה צריך לעבוד את השם. אדם שעושה מצווה, מניח תפילין, הולך לשיעור תורה, עושה מצווה. אבל אם הוא עושה מצווה בזאת, הוא זוכה לכך שהשכינה תדבק באותה מצווה. הרי אם הוא עושה את המצווה בפיוט, עד שהוא קם, עד שהוא מניח תפילין, בסדר, מקבל מצווה, אבל לא זוכה לכך שהשכינה תשרה באותו מעשה. ההלכות של העם היהודי, תור אור חיים, סימן א', מתחיל בכך, יהודה בן תימא אומר, אבי השכל אמר וקק נשר ורץ כצבי גיבור כארי. כלומר, מתחילים את ההלכות בדבר הזה. רץ כצבי, גיבור כארי, קל כנשר. אתה רוצה להתחיל את המצוות, אתה רוצה להגיע למיתות טובות, תתחיל עם זה. קל כנשר, תהיה קל כנשר. תרוץ כצבי, תזדרז בעבודת השם, תזדרז במצוות. גם השולחן ערוך חשום, הסעיף הראשון. יעבר כארי לעבודת בוראו שהוא יהיה מעורר השחר. כלומר, אתה תקום, אתה תעורר את השחר. אתה תקום מוקדם לעבודת השם. כשאדם בא לעולם, הדבר היחידי, המצווה היחידה שהוא יכול לעשות עכשיו, זה לא להניח תפילי, לא לשמור שבת, אלא רק לעשות ברית. עכשיו שואלים חז"ל, מתי האדם יכול לעשות ברית? כאילו כמובן ביום השמיני. מתי אבל? בבוקר, בצהריים, מתי? אומרים, כל היום לא קשר למילה. אתה יכול גם בצהריים גם בבוקר. בשקיעה אי אפשר, זה דברים אחרים לפי היד. זה כבר לא נשאר בשקיעה. אז אומרים, כל היום כולו קשר. אלא, אבל, שזריזים מקדימים למצוות. אם אתה זריז, אז תקדים למצוות. תעשה את זה בבוקר, תעשה ישר בבוקר, לא צריך לחכות לצהריים. מתי שאברהם, מתי שהשם יתברך, אמר לאברהם, תעקוד את יצחק אבינו, הוא לא אמר לו באיזה שעה, הוא לא אמר לו בוקר או בצהריים, הוא אמר לו תעקוד אותו. אברהם אבינו החליט מעצמו, והשכם אברהם בבוקר, הוא עשה את זה מוקדם, הוא היה זריז למצוות, לכן הוא קם מוקדם. לקיים מצווה בלי זריזות זה כאילו גוף בלי נשמה. ידי שהשכינה שלו במצווה. חז"ל שאלו שאלה, איך אפשר לזהות צדיק? מה, לפי המעשים שלו, לפי ההתנהגות שלו, איך אפשר? אז אמרו, לפי דבר אחד, לפי מידת הזריזות. עכשיו נביא כמה דוגמאות למקום מצדיקים. איפה אנחנו רואים מסתם את מידת הזריזות? דוד המלך אמר בתהילים, זה איך מצוותיך ארוץ. כלומר, אני ארוץ למצוות של כל מצווה שאני עושה, אני ארוץ אליה. שומעים? אוקיי. אז נביא כמה דוגמאות לכל מיני צדיקים, איך אנחנו רואים את מידת הזריזות שלהם. דוד המלך אמר, דרך מצוותיך ארוץ. כלומר, כל מצווה שאני עושה, אני רץ אליה. אני אפילו, אני עושה את זה בריצה. אני הולך לשיעור תורה, אני ארוץ לשיעור תורה. בגמרא רשום שרבי זירא ראה כמה אנשים רצו למדרש ביום שבת. הוא אומר לעצמו, איך הם רצים ביום שבת לבית המדרש? אסור לרוץ. הרי יש הלכה שאומרת, אסור לפצוע פציעה גסה בשבת. איך הם רצים? אז הוא שמע רב שאומר שיש לרוץ לדבר מצווה אפילו בשבת. אפילו ביום שבת שאסור לפסוק פציעה גסה, אבל לצורך מצווה מותר להזדרז במצווה לרוץ. איפה מצינו שאבינו הזדרז? חוץ ממה שאמרנו ושקם אברהם בבוקר, איפה עוד מצווה? איפה עוד מצינו שהוא הזדרז? כאשר אברהם היה בגיל 99, הוא עשה ברית מילה. ביום השלישי למילה, הוא יושב באוהל, וחיכה לאורחים לארח אותם, לקיים מצווה. הוא יושב באוהל, בחום,
במקום שילך עכשיו לנוח, הוא עכשיו יושב בפתח אוהל, מחכה לאורחים. אז הוא רואה מפתח אוהל שכמה ערבים באים, מה הוא עשה? הסתכל עליהם, הדבר הראשון שהוא עשה, רץ אל הבקר, רץ לשחוט כבש, לעשות איזה משהו, רץ לשרה אשתו שתכין עוגות, שתדלו עוגות. למה אתה רץ? מה אתה רץ? למה שלא תלך? למה שלא תנוח לבד? מה הסיבה לכך שהוא רץ? מכיוון שאברהם אבינו היה לו רצון לקיים את ציווי השם והייתה לו מטרה להכניס את האורחים, ולכן הוא עשה את זה בזריזות. אדם שיש לו רצון ויש לו מטרה, אז הוא עושה את הדבר הזה בזריזות. רצינו גם שרבקה אמנו הייתה מצויה במידת הזריזות. שאברהם אבינו שלח את אליעזר בן עבד אברהם למצוא ליצחק שידוך, למצוא לו כלה. הוא לא חיפש באישה שתהיה יפה, שתהיה חיפה, הוא חיפש דבר אחד. ותמהר ותורת קדה מעליה, ותאמר שתהיה גם גמליך אשכה. הוא ראה בה את מידת הזריזות. ישר יוריד את הקד מעליה, נתנה לאליעזר לשתות גם הגמלים שלו, נתנה שלו אפילו יפחת הגמלים. לכן הוא ראה במידת הזריזות. מספר בגמרא, רבי אליעזר אמר, בעולם הקודמני איש בבית מדרש, ולא הנחתי איש ויצאתי. כלומר, אני תמיד הייתי ראשון בבית המדרש, תמיד קמתי מוקדם, הייתי ראשון בבית המדרש. נגיד, היינו נשארים ללמוד בלילה, הייתי נשאר עם הבן אדם הזה שעומד, עד שהוא יצא ואני אצא אחר. מספר שיום אחד, הוא קם בבוקר מוקדם לבית המדרש, וראה שני אנשים, ורק כמה אנשים, עובדים בזבל. עכשיו, הזבל של היום זה לא רק כמו הזבל שפעם, פעם היו עובדים בזה עם הידיים, עכשיו יש את המכונות האלה, יש את כל מיני מסעיות שעושות זבל, פעם זה היה מסריח יותר. אז הוא מסתכל עליהם ואומר לעצמו, אם הם קמים מוקדם בשביל זבל, איך אני מקום מוקדם בשביל הקדוש ברוך הוא? איך אני לא אזדרז לעשות מצווה? איך? אם זה, אם הם בשביל קמים בשביל זבל, איך אני לעקום לעשות את ציווי השם? עוד מסופר על ריש לקיש, תגובת הגמרא, שפעם היה פושע על גנב, פעם אחת הלך בדרך וראה בנער דמות של אישה. ראה את הדמות של האישה וכולו התמלא בתאווה. ישר קפץ לנער, הכין את האישה וגילה שזה בעצם היה רב חנן. הסתכל עליו, רבי יוחנן אומר לו, תדע שהכוח שלך לא מתאים להיות פושע, כוח שלך לתורה, כוח שלך מתאים לתורה, לא מתאים לפשע, לא מתאים להיות גנב. אז ראש הקיש יתזכל עליו ואומר לו, היופי שלך מתאים לנשים, היופי שלך לא מתאים לגברים. אז אמר לו, רבי יוחנן אומר לו, אתה יודע מה? אני אעשה איתך עסק. אם עכשיו אתה חוזר בתשובה, אבל עכשיו אתה חוזר בתשובה, אני מביא לך את אחותי שיותר יפה ממנו. עכשיו הוא שמע שיותר יפה ממנו, ישר אמר עליו, אני מקבל עליי עכשיו תשובה ששלימה, אני מקבל עליי תשובה, עכשיו אני חוזר בתשובה. עושה חזר בתשובה. היא ואחותו של רבי יוחנן וריש לקיש התחתנו, בני הגיס של רבי יוחנן ובני החברותה שלו, אמר לי טוב תורה ביחד. יום הגיע וריש לקיש נפטר מן העולם, אז רבי יוחנן צועק, איפה ריש לקיש, איפה הוא? כיוון שהוא, מרוב שיש שם כל כך צדיק והוא מת, רבי יוחנן השתגע, לכן חכמים יפגשו על הרחמים והוא מת. מרוב שהיה כל כך צדיק, ריש לקיש, רבי יוחנן אפילו בכה עליו, השתגע מרוב הקדושה שלו שבן אדם כזה מת. אז תבינו, איך אפשר קושע כזה להפוך לבן אדם כזה צדיק ואפילו להיות אחר של רבי יוחנן? איך אפשר? איך הוא יתחל למדרג כזאת? הכל קרה בגלל שהוא קיבל עליו תשובה באותו רגע. עכשיו הוא אמר לו, אני חוזר בתשובה. עכשיו. אין לו את הסיבה שהוא הגיע למדרג כזאת, כי אמרנו, שמידת הזריזות היא כמו דובדבן, שאם אוכלים דובדבן מהר, אם עושים את המצוות מהר, אפשר להגיע לכל הנבואות, לגלין של הדובדבן. ועוד סיפור, מסופר רבי יהודה צדקה, שפעם אחת באו אליו שני אנשים באמצע הלילה, היה אדם זקן, באו אליו שני אנשים באמצע הלילה, פוגשים בדלת שלו, אומרים לו, אנחנו צריכים שתבוא להחליף איזה רב, איזה רב לא הגיע, ואנחנו צריכים שתעשה שיעור. אז הוא בא, אומר להם, מסתכל עליהם, אומר להם, חכו שתי דקות, אני בא.
זה יחכו 2 דקות, לעבור 2 דקות רואים אותו יוצא הבית, חליפה, מאורגן, מה שנשאר זה רק הציטה שלו. מסתכלים עליו ואומרים לו, איך זה כזה מהר, איך? 2 דקות זה מהר? אז הוא אמר לה, חייל שהתגייס לצבא, כל היום כולו הוא מתאמן, ובסוף בלילה הוא נח, אבל כאשר המפקד שלו קורא לו לקום מהרגליים ולעזור לו באיזה משהו, איך הוא יסרב לו? הוא חייב לעשות את זה. אז קל וחומר, שאני חייל של הקדוש ברוך הוא, שכל מה שהוא עושה, כל מה שהוא אומר לי אני עושה. אז קפיץ עליי שהוא מבקש ממני למסור דרשה, איך אני לא אקום? במדרש אמרו, ושמרתם את המצוות, את המצות. מה זה מצות? אז אומרים, אל תקרא מצות, אלא מצוות. אל תגיד מצות, ושמרתם את המצוות. מפה למדו חז"ל, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. מה זה תחמיצנה? בפסח, כאשר מכריעים מצות, צריך לעבוד מהר עם מצות, לשים מים, לשים קמח, חלוש את זה מהר מהר, אחרת זה יחמיץ, אחרת זה יתפח וזה יהיה פסול למצה. אדם שהוא עושה הכל בעצלנות, עושה הכל לאט, לא יכול להכין קמח, הוא לא יכול להכין מצה, צריך הכל במהירות. אחרי מה זה מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה? אתה מקבל מצווה, אל תחכה, אל תמתין, תעשה אותה מהר, אתה צריך לעבוד איתה מהר, אחרת תחמיץ לך, אחרת אתה לא יכול לקיים את המצווה הזאת. מי יפתח לך שאחר כך תוכל לקיים את המצווה הזאת? אכן מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה, אל תעלה להיות חמיץ. בספר פלא יועץ אומר, נאמר על מצווה עשה ועניינו לחוש הרבה על המצווה, פן ואולי לא בידך לקיימנה. כלומר, פן מצווה עכשיו, ישר, ישר, אבל ישר, תחטוף את המצווה הזאת. למה? כי פן ואולי לא בידך לקיימנה, ואתה צריך לחשוש, ואפילו יש ספק שלא תוכל לקיים את המצווה הזאת, צריך לחשוש. בזוהר הקדוש רשום, שאם אדם רץ למצווה בעולם הזה, אז המסנגרים שלו, מקדמים את המקטרגים שלו למעלה. כלומר, הם רואים שרצים לקדוש ברוך הוא, והם אומרים לו, תראה, צדיק איזה מהר הוא מקיים את המצווה. אבל אם להפך הוא עושה מצווה בעצלות, עד שהוא הולך לבית המדרש, עד שהוא הולך לשמוע תפילת תורה, הוא עושה את זה בעצלות, אז הם מקטרגים שלו, עוקפים את המסנגרים שלו. ויש הקדוש ברוך הוא אומרים לו, תראה איזה רשע, תראה עד שהוא קם לתפילה, עד שזה, עד שזה. הרב דסלר אומר, כאשר אדם חושב על מצווה, כאשר אדם אומר לעצמו, עכשיו אני רוצה להניח תפילין, כן, להניח תפילין, להגיד, טוב, אני אניח עוד מעט, יש לי יד להשקיע, עוד מעט אני אניח. אז הרב דסלר אמר, מי זה אדם זריז? מה זה אדם זריז? אדם זריז זה אדם שישר חושב על מצווה, אומר, ישר אני אניח תפילין, וישר הולך לקיים את המצווה. לא מתמהמה, ישר הולך לקיים את המצווה. זה אדם נקרא זריז. בנוסף כתב הרב חמדת מוסר, מה זה אדם חרוץ? אדם חרוץ זה אדם שזריז במעשים שלו, אבל לפני המעשה, לפני שעושה את המעשה, הוא חושב טוב באיזה דרכים אפשר להגיע לתכלית המעשה, כלומר איך אפשר להגיע למצווה בצורה טובה יותר. יש קשר בין זריזות לרצון. למה? מה קשר בין זריזות לרצון? אדם שרוצה ללכת לאיזה מקום, רוצה ללכת לחוג, רוצה ללכת לסרט, והדבר הזה, החוג או הסרט, זה כיף, הוא אוהב, הוא אוהב את הדבר הזה. לכן, יש לו רצון ללכת לשם כי הוא אוהב את זה. אמרנו גם שרצון תלוי באהבה, כמו שקרה עם אברהם אבינו שאהב יותר את הקדוש ברוך הוא, לכן התגבר על אהבה שלו כלפי יצחק, ולכן עקד את יצחק. אז כמו שאדם עכשיו יש לו רצון ללכת לסרט, הוא אוהב את הסרט הזה, יש לו רצון, לכן הוא מזדרז לבוא לסרט מוקדם, הוא לא יחל לסרט. או שאמרנו גם עם האירוע, אדם שיש לו קשר לחתן, אדם שרוצה באמת לצנח את החתן, יבוא יותר מודע מהאירוע. החפץ חיים מביא משל למצוות בעולם הזה. למשל, משל אדם עשיר, פעם אחת ירד מהנכסים שלו, פעם אחת זו, נכנס לחובות, פשט הרגל, אין לו כסף יותר. מה הוא עשה אז? עבר לעיר אחרת, הוא לא רוצה שיראו אותו בתור אדם, אני עבר לעיר אחרת. בעיר האחרת עכשיו הוא התחיל לקפוס עבודה, התחיל לקבץ נדבות, דוק לבקש אוכל בבתים. יום אחד מישהו מהעיר הקודמת שלו, הוא רואה אותו מסתכל עליו ואומר לו, מה זה אתה? איך עכשיו אתה? פעם הייתה שירה שאתה אני.
איך אתה מקבץ נדבות? אדם כמוך שהוא בעל כישרונות, אדם כמוך חכם, איך עכשיו אתה מקבץ נדבות? אז הוא אמר לו, עדיף שאני עכשיו אתחיל לעבוד, אשיג איזה משהו, קצת אוכל, משהו שאני אשיג בזמן. מה אני משאל? כל מצווה שאתה, שבא אליך, אל תהיה בררן, אל תהיה בררן במצוות, ישר. אתה מקבל מצווה, ישר קבל, ישר תיקח אותה. אפילו המצווה הכי קטנה, לא יודע. נגיד עכשיו אתה רואה חבר שלך שהוא קצת עצוב. אתה אומר, בסדר, אני אדבר איתו אחר כך, יכולים לשמח אותו. אתה מקבל מצווה, עכשיו תיקח אותה. אי אפשר לדעת מה יקרה לו אחר כך, עכשיו יש לך מצווה בידיים, אל תכניס אותה. גם, לא משנה, אתה מחייך למישהו, אתה אומר לו תודה למישהו, זה עדיין נחשב מצווה. הרמח"ל אומר בספר מסיעת ישרים, איך אפשר להגיע למידת הזריזות. עכשיו תיארנו את כל החשיבות של מידת הזריזות, הבנו מה היא. עכשיו ננסה להבין איך אפשר להגיע למידת הזריזות. אז הרמח"ל אומר בספר מסיעת ישרים, שכאשר אדם מתבונן בכל הטובות והחסדים שהשם עושה עמו, מיום שנולד ועד האחרון, מתבונן בכל החסדים, נתן לו בית ראשון, נתן לו אוכל, שתייה, כל החסדים, ירגיש שהוא מחויב להשם, ירגיש שהוא צריך לעשות בשבילו משהו, להחזיר לו טובה. הוא יעשה את הטובה הזאת באמצעות שהוא יקום מוקדם מתפילה, ירגיש שיש לו מחויבות כלפי השם, ולכן הוא יזדרז לקיים מצוות. אם זה יקום לתפילה או ללמוד תורה, וננסה לעשות את זה בזריזות ובשמחה, כי גם כאשר אדם מקיים מצווה, בזריזות ובשמחה, מאשר בעצב עם באסה, הוא עכשיו להניח תפילין, עד שאני עכשיו התפילה, וכל מי שעשה את זה בבאסה, אם הוא עושה את זה בשמחה, מרוויח בהרבה בהרבה יותר חם. כל אדם יכול להכיר בחסדים שהשם עושה עמו. אם זה עשיר, אדם עשיר, איזה חסדים השם עושה עמו? נותר לו כסף, אם זה אדם בריא, איזה חסדים השם עושה איתו, נותר לו בריא, וכו' וכו'. עכשיו, נראה שננסה להביא כמה ממעלות מידת הזריזות. כל מעלה ראשונה, מידת הזריזות מבטיחה לא לאבד אף מצווה. למה? אם אדם זריז, מובטח שהוא לא יאבד אף מצווה. ישר אדם חושב על מצווה, אומר לעצמו, נניח עכשיו תפילין, עוד מעט. אדם זריז, עכשיו הוא יניח תפילין. עכשיו הוא לא יתמהמה ויחכה עד השקיעה. נוסף במסעת ברכות רשום. נקרא לכם בקצרה, בדף ב' עמוד א', עוסק בקריאת שמע. מתי קוראים קריאת שמע בערבית? מתי צריכים לקרוא קריאת שמע של ערבית? נדלג. יש דעה של חכמים ורבי אליעזר, רבן גמליאל, שאומר, חכמים אומרים שאפשר לקרוא עד חצות, רבן גמליאל אומר עד שחר. אז הבנים של רבן גמליאל באים אליו, בואו אליו אחרי משתה, אחרי חדון משהו, אומרים לו, אבל לא קראנו קריאת שמע, מה נעשה? זה אמר להם, אתם יכולים לקרוא עד שיעלה עמוד השחר. אז הם אומרים לו, אבל חכמים אמרו עד חצות. לא, מה שחכמים אמרו עד חצות, זה כדי להחיק אדם מן העבירה. אפשר להגיד שיש לי עוד זמן, יש לי עוד זמן, אל חניק. כמו שאדם בא, רוצה, חושב לעצמו, נניח תפילין, הוא קם בבוקר מוקדם, אומר לעצמו, נניח תפילין. טוב, אבל יש לי, טוב, אני אחרי רבן איך יוצאים לבית ספר, יש לי עד השקיעה. כן, יש לי זמן. אבל בגלל זה חז"ל אמרו שאדם יחס למצוות. אדם ישר חושב על מצווה, ישר יעשה אותה. זה נקרא אדם חרוץ, וזה נקרא אדם זריז. אדם שמזדרז במצוות שלו, יכול להגיע לזיכוי הרבים וקידוש השם בלי שידע בכלל. למה? כשאדם עושה מזה בזריזות, ואחרי זה אומרים אותו. אז אומרים לעצמו, אומרים לעצמם, גם אני רוצה כמוהו, גם אני רוצה להזדרז למצוות כמוהו. אתה יודע מה, מעכשיו אני גם רוצה להיות זריז, מעכשיו אני אזדרז. כמו לדוגמה, רואים עכשיו אדם יצא מאיזה מקום, יוצא ממסיבה, רואים חיוך על הפנים שלו, עם שמחה. ומסתכל עליו ואומר לעצמי, למה הוא ככה? אני גם רוצה להיות ככה. גם אני מחר אלך למסיבה הזאת, גם אני יקום מוקדם מצוין, גם אני מחר אלך מוקדם משיעור תורה. מצווה גוררת מצווה. למה? רק שנייה, סליחה, מחילה. סליחה. נמשיך.
אמרנו מצווה גוררת מצווה. למה מצווה גוררת מצווה? כאשר אדם עכשיו מניח תפילין, לא דוחה את זה לאחר כך, כאשר עכשיו הוא מניח תפילין, הוא יכול להרשות לעצמו יותר מאוחר עוד לעשות יותר ויותר דברים. כשאדם עושה מצווה, עכשיו מניח תפילין, הוא יכול להרשות לעצמו להניח גם אחר כך לעשות עוד מצווה, כמו ללכת לשיעור תורה. ניתן לו דוגמה, עכשיו אדם לומד במבחן, נגיד יש לו 5 דפים ללמוד, אומר לעצמו, טוב אני נתחיל ב4 ללמוד, כי יש לי רק 5 דפים. אם הוא יתחיל עכשיו ללמוד דף אחד או שתיים, אז יהיה לו עוד 3 דפים. אוקיי, סליחה. אז אם עכשיו אדם יש לו מבחן, 5 דפים ללמוד, ועכשיו לומד דף אחד, אומר לעצמו, טוב אחר כך אני ללמד 4. אבל אם עכשיו הוא ילמד עוד 2 דפים, יהיה לו עוד 3 דפים ללמוד. כלומר, כאשר אדם מקיים את המצווה עכשיו, אדם מקיים את המצווה עכשיו, חוסך לו עוד המון זמן לקיים עוד מצוות. לכן מצווה גוררת מצווה. ובנוסף, אדם שעושה מצווה בזריזות, זוכה שהשכינה תהיה באותו מעשה. אבל אם אדם עכשיו עושה מצווה באיטיות, עד שהוא מניח תפילין, עד שהוא קם, בעצם הוא עדיין ירוויח שכר, כי הוא עדיין עשה מצווה בכל זאת, אבל אם אדם עושה את המצווה בזריזות, בעצם כאילו כביכול מקבל 3 מצוות. הראשונה שהוא בעצם קיים מצווה הנחת תפילין או לימוד תורה וכו'. מצווה שנייה שהוא עשה את זה ברצון בזריזות. ומצווה שלישית שהוא עשה את זה בשמחה. אמרנו אדם שמזדרז למשהו, זמן שהוא אוהב את הדבר הזה. כמו שאברהם אבינו הזדרז לקום לשחוט את יצחק אבינו בגלל שהוא אהב את השם יתברך. לכן הוא עשה את זה ברצון ובזריזות. ונספר לכם סיפור קטן על החבר. שומעים? אוקיי. נסיים בסיפור של החפץ חיים. פעם אחת קם בבוקר, לפני שהוא קם למיטה, עצר בא אליו ואומר לו, ישראל, זה השם שלו, חפץ חיים, ישראל, אתה אדם זקן, למה אתה קם כזה מוקדם? למה אתה מתפלל בנץ? יש לך עוד זמן, תלך למניין שלך, מניין שלישי. אתה מבוגר, אתה אדם זקן. חפץ חיים כביכול, כן, אומר לו, תאמין שאתה יותר זקן ממני. אתה יודע מה? אתה יכול לישון עכשיו במיטה, ובזמן שאני הולך לתפילה, אתה יכול לישון. מה בעצם הוא אומר פה? אדם שקבל מצווה, ישר צריך לעשות אותה בזריזות, ולא להגיד לעצמו, טוב, עכשיו השעון מעורר יצא ב6:15, יש מניין ב7:30, טוב אני ב7:30. עכשיו תקום לתפילה, עכשיו יש לך זמן, יהיה לך עוד זמן לעוד הרבה דברים. מצווה גוררת מצווה, עכשיו אם אתה יכול לקום למצווה, למה שאתה עושה אותה עכשיו? למה תחמיץ את המצווה הזאת? ניסיון נקרא קטע יפה שראיתי. יש דברים שהם לא תופסים אותם מיד, הם חוקים מהידיים ולא ישובו לעולם. דבר טוב וחיובי יש לעשות מיד, תוך כדי תפיסת ההזדמנות הבלתי חוזרת. ההזדמנות זו היא טבע הדברים יחסית גדולה ואין לה סבלנות מרובה. כאשר דקת בדלת אסור להסס אלא ישר לפתוח. אם אתה לא פותח את הדלת, הולכת ההזדמנות לדלת אחרת ופספסת אותה. אם כך הם פני הדברים, האם יש דבר יותר ממצווה? חז"ל אמרו, מצווה הבאה לידך אל תחמיץ את המצווה, תפתח למצווה את הדלת ותחטוף אותה, אחרת יתפתח למישהו אחרי את המצווה הזו פספסת. כלומר, עכשיו אדם יש לו הזדמנות לקבל מצווה. יש לו הזדמנות לתת כסף לעני, ובכל זאת הוא סוגר את הדלת בפני המצווה ולא פותח. כלומר, לא עושה את המצווה הזאת, הוא סוגר את הדלת להזדמנות. המצווה הזאת, לא רק שהיא הולכת בבושה, אלא הולכת גם למישהו אחר, ואת המצווה הזאת מפספס. אנחנו לא יודעים את השכר של המצוות. אם אנחנו יודעים את השכר של המצוות, האם מדרדפים כל מצווה קלה יותר בחמורה. כל דבר קטן, אני מתחשבים בו, ואני מנסים לעשות כל מצווה. כל מצווה שבאה לידינו, לידי, אני לא הייתי מחמיץ אותה בכלל. וזהו, רצינו שהשבוע הזה יהיו לשמע, ים שר בת חי הברכה, ורפואת, אתם צריכים של רפואה. שומעים?
רפואת יפעת בת סימה. ולו נשמעת יואב ישראל בן שושנה. דוד ברינה סבא בן נועה. וזהו, סיימנו. תודה. הנה הצ'אט נפתח.